התחברתי. לא להפריע. אתה חוזר אחריי משפט אחרי משפט. אני פקח צעיר בישראל, אמשיך לבוא לטבע, להכיר ולטייל, אספר לילדים אחרים, לקרובים ולשכנים, על מה שלמדתי ועל פקחים צעירים. אני מתחייב לשמור בכל האתרים על בעלי החיים, העצים והפרחים, להתנהג בשמורות ובגנים בצורה נאותה ולדאוג שהסביבה תהיה נקייה. אדאג לכבד את הטבע ואת אוצרותיו בכל מקום ובכל מצב. אתה יכול להוריד את היד, ועכשיו אנחנו אומרים מה הבא, שנינו, היאך פקח, היאך פקח, היאך פקח. ועכשיו אני עונד לך את התג המכובד, בגלל שעשית את המשימות כולנו בטוב, ובסוף אנחנו גם ממשיכים. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה אייל. תודה לכם.